השורשים הזאת. עוד אבא, עוד סבא, למי אכפת? מה, אתה לא אוהב את העבודה שורשים? כל כך השקעת בה. לא, אין לי כוח עליה. בסה. ישראל, אוי, אז מה אתה רוצה שנעשה במקום? אולי נצא לטייל? כן, כן. אוקיי, מצוין, אבל לאן? לאיפה שאני רוצה? לאן שאתה רוצה. תל אביב. יאללה, מצוין, נוסעים לתל אביב. אנחנו נמצאים עכשיו ברחוב החתם סופר. את יודעת על שם מי הרחוב קרוי? על שם החתם סופר. את יודעת מה הוא היה? הוא היה מהונגריה. אולי הוא היה קשור לשכן שלו מהר"ל. רגע. סליחה, אני יכול לשאול אותך שאלה קצרה? זה הסופר שפעם היה כל היום חותם. הוא חותם עם המילה שלו. יצרן חותמות בתימן העתיקה. ביי. בדוק אבל, אל תאמין לאף אחד שיגיד לך אחרת. את בטוחה? את יודעת במקרה על שם מי הרחוב החתם סופר? ישראלוש, איזה הפתעה. סבתא, מה את עושה פה? סידורים בתל אביב. רחוב חתם סופר? בטח שאני יודעת על שם מי זה. אנחנו צאצאים שלו. אני דור שביעי של החתם סופר. אמא דור שמיני, ואתה דור תשיעי. אני תמיד הולכת עם התמונה של החתם סופר בארנק. הנה, תראה אותה. תסתכל, תראה. כן, זה סגולה. את יכולה לספר לי עליו קצת? בטח, בוא תשמע, יש המון מה לספר על החתם סופר. רבי משה סופר, הקרוי החתם סופר, על שם ספרו, חי לפני כ-250 שנים, והיה רבה הגדול של יהדות הונגריה ומגדולי הפוסקים בדורות האחרונים. הוא נחשב לרב האורתודוקסי הראשון, נלחם ברפורמה שהחלה אז, ומוכר מאוד בגלל הפתגם שנהג להגיד כנגד הרפורמים, חדש אסור מן התורה. לחתם סופר היה יחס מיוחד לארץ ישראל. הוא האמין שרק בארץ ישראל ניתן לקיים את התורה בשלמותה, ואפילו הקביל את יישוב הארץ להנחת התפילין. לדבריו, רק בארץ ישראל עם ישראל נחשב לחי, ואילו בחוץ לארץ הוא נחשב כמת. שלום סבתי, מה נשמע? שלום ישראלוש, מה שלומך? כמה אני שמחה לראות אותך, מה אתה עושה פה? אנחנו עושים מסע בעקבות השורשים שלי. אז באת, אז בוא הביתה, בוא, אני אכבד אותך, בוא חמוד. מה שלומך? איך ההכנות? מה הוא צריך לעשות? יש אותה סוכריות. הסוכריות אני אחרי. רק סליחה רגע. הלו? היי שמואל, מה שלומך? אני נמצאת עם ישראלוש כי בעוד שבועיים בעזרת השם יש לו בר מצווה ואנחנו מדברים פה על ההכנות לבר מצווה ועל עבודת השורשים שלו. אני ודאי סיפרתי לו על בית היוצר, אבל הייתי שמחה שאתה תעשה את זה כי אתה עושה את זה הרבה יותר טוב ממני. שלום, זאת שמואל. ההכנות לבר מצווה מתקדמות גם מאוד יפה, כן. מה, בית היוצר? מה, גם עליו יש רחוב? בערך. עכשיו אנחנו נמצאים לרחוב בית היוצר. אוקיי. את יודעת מי זה היה? לא. אתה יודע מי היה בית היוצר? יש רחוב חרשי ברזל ששם נמצאים כל המסבירים בדרך כלל. יש בעלי מלאכה, רחוב בעלי מלאכה ששם נמצאים מוסכים וכאלה. ולקריה הזאת נתנו את השם בית היוצר. בית היוצר היה אחיו של הסבא רבא של סבתך, אחותי היקרה אסתר בארט.
הוא נולד באותה עיירה שבה נולד אבינו, רבי ישראל רוט, הסבא רבא שלך, שעל שמו אתה נקרא. העיירה נקראת קומדי בהונגריה, ולאחר מכן הוא כיהן כרב בהרבה ערים בהונגריה, ולבסוף בעיר חוסט. אתה קורא בתורה בפרשת בלק, נדמה לי שבפרשת בלק זאת הפרשה שבה השם ישראל נזכר הכי הרבה פעמים. אין פרשה שנזכר בה יותר הרבה פעמים השם ישראל. ואני רוצה לברך אותך בפסוק, וישראל עושה חיל. הרב יואל צבי רוט חי לפני כ-150 שנים בהונגריה, וכיהן כרב העיר חוסט. לספרו החשוב ביותר קוראים בית היוצר, ועל שם הספר אף הוא קרוי בעל בית היוצר. הוא היה מפורסם בעולם כולו כדרשן נפלא וכמי שעושה חסדים מבני עניים. הרב רוט היה ידוע כמדקדק במצוות תפילין, וסיפרו שהיה לו ארגז שלם מלא תפילין, כי בכל פעם ששמע שמגיע סופר מומחה לעיירה, היה מזמין ממנו זוג תפילין. על עצמו הוא אמר שוודאי בא לעולם רק בשביל מצוות תפילין. על חודש תמוז דרש הרב רוט, שתמוז הוא ראשי תיבות של זמני תשובה ממשמשין ובאים. מה אתה עושה כאן? אנחנו מדברים על העבודת שורשים שלי. על מה דיברתם? על סבא יעקב פה דיברתם? אבא שלך, סבא יעקב, מה הוא קשור בכלל לעבודת השורשים? רק רגע, שוקולד אתה אוהב? ברור. ממתקים אתה אוהב? ברור שאני אוהב. אז בוא נלך. יאללה. פני שמאלה. מיד לאחר מכן, פני שמאלה. הגעת ליעד. אתם יודעים על שם יעקב קרוי? לא. זה סופר שאני ממציא? בטח, הוא היה זמר מפורסם מאוד. איזה שהוא שר לדוגמה? קליבר 3. אחי, אתה יודע מי זה היה אהרון בר? אח שלי תקרא לאח שלך, ובטח שאני יודע מי זה אהרון בר. הוא היה דוד של סבא רבא שלי, והנה יש לי פה את הספר שלו. במקרה יש לך את הספר שלו, וואו. ויש לי גם תמונה שלו בכיס. סגולה לחיים מתוקים. וואו, זה היה בן אדם ממש טוב. בן אדם בעל כריזמטי, בן אדם נעים. ככה אני שמעתי מהמקורבים של פעם. הוא היה סנדלר. סנדלר? כן, יש אפשרות שהוא היה סנדלר. אתה חושב שהוא היה מוצלח בתפקיד שלו? מאוד. אנשים הלכו פה בריצה, אחי. שלא היה נעליים. אנשים רצו פה, אז אולי היה סנדלר טוב? סליחה, גבירתי, את יודעת מי היה אהרון ברט? אני, מרברט. אתה היית מרברט, איך לא זיהיתי אותך, אוי. סבא, איזה קטע, אני נמצא פה ברחוב אהרון ברט. מה אתה אומר? אתה מכיר את השדר רחוב? כן, בערך. הוא היה דוד של סבא שלך, של אבא שלך, לא? נכון. שמעת על דורנו מול שילות הרצח? הוא כתב את זה, אבל אתה יכול להסביר לי בקצרה מה זה היה? זה היה היה הספר הראשון שהתייחס לבעיות שבין המדע ליהדות. וואו. דוקטור אהרון ברט נולד בגרמניה, למד כלכלה ומשפטים באוניברסיטת ברלין, ועלה לארץ בשנת 1933 לאחר עליית הנאצים לשלטון. הוא עבד כמנהל בנק לאומי לישראל, הבנק הרשמי של מדינת ישראל בעת הקמתה. כמנהל בנק לאומי הוא היה חתום על שטרות הכסף הראשונים של מדינת ישראל. בנוסף לעבודתו כבנקאי, הוא כתב ספר שנקרא דורנו מול שאלות הנצח, שבו נתן תשובות לשאלות של בני נוער בנושא אמונה. הספר הפך לרב מכר ונחשב לספר מתנה חובה לבר מצווה. רק לפני שבוע סיפר הרב שי פירון, שר חינוך לשעבר, שהוא לא יכול להירדם בלילה בלי לקרוא את הספר דורנו מול שאלות הנצח. וואו, מה יותר מתאים מלהגיע לחנות
כזאת מדהימה לפני הבר מצווה שלך. מלא ממתקים, מלא סוכריות, כולנו! ניי, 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 ניי. קודם כל אני קורא לך ישראל ולא ישראלוש. אני מקווה שגם ההורים ושאר המשפחה יקראו לך ישראל ברגע זה שאתה עכשיו מגיע לדין בר מצווה. מאחר ובאת לבקר אותנו, אתה רואה פה את העוזתים שהם לבנים ויש בהם כמה נקודות שחורות באמצע, אתה יודע מה הם? לא. זה קימל. אבל אם תיקח בחשבון שזה נקודות שחורות, אז אני מקווה, נאחל לך מזל טוב ושבכל החיים שלך תמיד תשתדל לראות את הלבן שמסביב ולא את הנקודות השחורות שלפעמים נקרות בדרך, ושיהיה לך חיים מאושרים, הרבה הצלחה. קודם כל אני רוצה לבקש שהביטוי הזה, ישראלוש, יימחק לחלוטין אחרי שהבחור בר מצווה, לא מתאים יותר, מהיום ישראל יקרא שמך, כן? אני מכיר אותו מיום שהוא נולד, אותו בחור פיקח ביותר וחכם, ואני מתכוון לזה, אני לא אומר את זה בסופרלטיבים, הוא מאוד מאוד פיקח, ואני בטוח שהוא יביא הרבה כבוד למשפחה. סבא. וואי, איזה יום מפרך, כל היום רק שורשים. באמת היה יום ממש עמוס. נכון, רק סבא חסר. היי, תראי, מישהו קנה איתנו בלטים. וואו, איזה קטע. היי, ישראלוש, מה נשמע? בסדר. מה עושים כאן? אנחנו עושים מסע בעקבות השורשים. כלומר? שרק אתה היית חסר כדי להשלים את הסט. איזה סט? סט של משפחה, שלכל אחד יש מישהו שקשור אלינו. אולי גם לך יש איזה רחוב? יש איזה רחוב, לא בדיוק על שם, אבל יכול להתאים לעבודת שורשים. נו, מצוין. בסדר, אוקיי, אז בואו נראה אחר כך. מה, סבתא שלך הייתה מלאך? היא לא הייתה מלאך שאף, אבל היא הייתה מלאכית אמיתית. זה ברחוב המלאך הלבן. את יודעת על מי שם הרחוב קרוי ומי היא הייתה? זאת איזושהי אחות שעשתה איזה מעשה חסד, זה מה שאני יודעת. אנחנו נמצאים ברחוב המלאך בלבן. האמת, אין פה כל כך הרבה אנשים, ולכן אנחנו נספר לכם מי היא הייתה ומה היא עשתה. המלאך בלבן. טילה רינדר, סבתא של אמא שלי, נולדה בפולין לפני כ100 שנים. כשהייתה בת 16, החלה מלחמת העולם השנייה, והיא עברה לצ'כיה בניסיון להגיע לארץ ישראל. הנאצים השיגו אותם, ובשנת תש"ב היא נתפסה והיא הועברה למחנה ההשמדה אושוויץ-בירקנאו. באושוויץ היא קיבלה תפקיד מזכירותי, ואחר כך מונתה למזכירת המרפאה. היא הייתה רק בת 18, אבל ניצלה תפקידיה כדי להציל את אחיותיה היהודיות. אין פלא שטילי כונתה אז המלאך בלבן של אושוויץ. חילקה לחם ומרק לחולות, הגניבה להן תרופות ומים, סבון ומסרק, עודדה אותם וחיזקה אותם. היא החביאה אסירות חולות, לחשה לאסירות חדשות כיצד להינצל מהסלקציה, ואפילו גנבה כרטיסים עם שמות של בנות שנשפטו, קראה את הכרטיסים והצילה אותם ממוות. היא מוזכרת הרבה פעמים בספר שכתבה ניצולת אושוויץ, הרוח שגברה על הדרקון. בסיום המלחמה, טילה רינדר עלתה לארץ ישראל, נישאה לסבא של אמא שלי, הרב אברהם יוגל, והקדישה את חייה לעזרה לנזקקים. אמא שלי הייתה הנכדה הבכורה שלה, והיא אהבה אותה מאוד מאוד. בערב יום הכיפורים, לפני 32 שנים, היא נפטרה, ודודה שלי ובת דודה שלי נקראו על שמה. סבתי, היום למדתי הרבה על השורשים שלי, אבל השורש הכי חשוב עדיין לא דיברנו. למה בעצם קוראים לי ישראל? וואו, קוראים לך ישראל על שם אבא שלי, ואם אתה שואל, אני חייבת להראות לך, יש לי פה תמונות. זה אבא שלי שהתגייס לבריגדה, וזה אבא שלי בחתונה שלי, וזאת כמובן סבתי הגדולה שאתה הכרת. ואני מאוד גאה שקוראים לך ישראל, כי יש בך הרבה תכונות שמזכירות לי את אבא שלי.
אבא שלי התגייס לבריגדה, והמעשה הזה דרש ממנו הרבה תעצומות נפש, הרבה ביטחון עצמי, הרבה יוזמה, הרבה לקיחת סיכונים. ואני רואה בריחה הרבה תכונות כאלה. בנוסף לזה, הוא היה אדם שמאוד אוהב את הבריות, סימפטי, צוחק. ואני באמת מתפללת שבעזרת השם תמשיך בדרכו. תודה רבה. מאוד גאה בך, ישראל. תודה רבה. טוב, זה לא הסרט הראשון שאני משתתף, אבל מהסרט הזה למדתי ששורשים זה דבר חשוב, ושיש לי משפחה מדהימה, ושיש לי אילנות גבוהים לנסות להתעלות בהם.